לפני 26 שנים ראיתי כתבה בקולבוטק כיצד ממיתים כלבים עם אקדח מסמרים, שאז הבנתי שזה היה נהוג בכל העולם, אבל אני בתור אזרחית שמגדלת ילדים ומגדלת כלבה לא הבנתי שזאת המציאות בעולם הזה, והחלטתי לשנות את העולם. ואז עם עוד חברים הקמנו את עמותת תנו לחיות לחיות, ואני באמת חושבת ששינינו את המציאות במדינה. מי המלכה שלי? מי? אנחנו בעיקר מתעסקים בנושא התעללות בבעלי חיים, חינוך והסברה בבתי ספר, הצלת בעלי חיים על ידי אמבולנס. ההישג הכי חשוב של עמותת תנו לחיות לחיות, שהבאנו את הנושא הזה למודעות ציבורית במדינה. היום כל ילד, כל בן אדם שרואה פגיעה בבעלי חיים, יודע מה המייל האדום של תנו לחיות לחיות, שולח לנו מייל, מצלצל אלינו. מעל הכל, היום כמעט כל ילד רוצה למץ כלב או חתול. פעם זה לא היה. אנחנו רואים בזה הישג אישי של תנו לחיות לחיות, שהרבה ילדים עוקבים אחרי הפעילות שלנו ומשגעים את ההורים למץ כלב וחתול. אני מאמינה שהדור שיגדל עכשיו זה יהיה דור עם יותר חמלה ויותר רחמים כלפי החלש, כי החלש בעיניי הוא הזקן, הילד והבעל חיים.